שמוליק אוהב נרקיסים. כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח בכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן. קראתי לו שיתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים, הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הנרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה, אמר לי בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד החג. כי אני אוהב אותו. אני אוהבת אותך, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת אותך עד השמיים, ואני אוהבת להביט לך בעיניים. אני אוהבת אותך קרוב, לכי אלכי, נשיקה במצח, אוהבת אותך, שמח. כשאתה עצוב, הוא מתרחק, אני רוצה לבוא, הוא יחבק. אל תתרחק, אל תהיה עצוב, גם אם נפרדת, יום אחד, תשוב. כעס הוא גמד קטן, וגמדים לא אוהבים לכעוס. לרוב הם רוצים לאהוב. תהיה סלחן ושוכח, אני יודעת שאתה ילד שמח. אני אוהבת
אוהבת אותך. אהבה עם מחשבה טובה. כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים, ואני אוהב אותך ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח, ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת. ילד הקשת בענן. כתבה ריקי זקן. היה היה ילד קטן, לקח הילד תרמיל וסיפר לכולם שהוא נוסע. שאלו אותו לאן, ענה הילד, לקשת בענן. צחקו כולם, אמרו לילד, מה תעשה כאשר תגיע לקשת? הציעו לילד, קח לך רשת. אך הילד אמר, לא לצוד אני נוסע, ורשת לי לא תסייע. אגיע לקשת, אגע בצבעים, אחזור לספר לכם מה הם עושים. הלך לו ילד קטן, צעד אל הקשת בענן. הנה הוא הגיע, הוא כאן. והצבעים מחייכים, מזמינים. הצבעים קוראים לילד שיתקרב, כל צבע אוהב. כל צבע מרשה להתקרב. חברים צבעי הקשת בעולמנו השלם, שלמים יחד בתוך קשת אחת. מחייכים, מזמינים, הילד נוגע והצבעים מוצצים, הצבעים נרגשים. חזר הילד וסיפר לחברים שצבעי הקשת עושים קסמים. והילד חזר ולכולם סיפר שיש לו תמיד קשת בחצר. וכולם מוזמנים לבקר. לגעת בצבעים ולספר אחר כך מה הם עושים. עונת אהבה. כתבה
רקן זקן. כל עונה היא עונת אהבה, כל עונה חביבה, טובה ונעימה, כל עונה מתאימה, כל עונה היא עונת אהבה הטובה ביותר לאהוב חבר. כל מזג אוויר הוא סביר, חמים או קריר. עונה באה וחולפת, ואהבה תמיד נשארת איתנה כל עונה. גמד המשאלות, כתבה ריקי זקן. בכפר קטן על אר גבוה פזורים בתים מעטים מבודדים, בין עצים תמירים עוצרי מילים ירוקי עד. שם גרה אישה, לבדה, בין חרקים וחיפושיות, בין פרפרי הלילה, בין פרות משוחררות. יום אחד תהילה האישה ופגשה גמד, סיפר שבדרכו הוא עבד. אם תוכלי לעזור, אמר לאישה, אגשים לך כל בקשה. אוכל להעניק לך כל חפץ אשר נפשך בו חשקה. אך עלייך לזכור ולא לשכוח, לדבר אחד אין בין ידי את הכוח. אמר הגמד לאישה, זכרי וחבל, אך אהבה להעניק לעולם לא אוכל. שמחה האישה ומאוד התרגשה, עברה לגמד ובתמורה הוא הגשים לה בקשה ועוד בקשה. האישה התרגשה, העניק הגמד בית גדול עם רעפים, ממתקים ומאפים, שמלות נוצצות ואבני חן מחייכות. האישה ביקשה ומאוד התרגשה, הגמד הגשים לה כל בקשה. יום אחד כחול התעוררה האישה בביתה הגדול. ענדה יהלומיה, התכסתה בפרוות והחלה לבכות. שאלה את הגמד, מה שווה לי כל זאת אם אין לי למי להראות? ביקשה האישה מהגמד חבר אחד נחמד שיבוא לבקר בכל יום לומר לה שלום. אך הגמד אינו יכול להעניק אהבה, זה הכוח היחיד אשר אין בין ידיו. אמר הגמד, זה הקסם היחיד שעליו לקרות לבד.
הקסם היחיד אשר עליו לקרות מעצמה. מצטער, אמר הגמד, בקשי לה כל דבר אישה, אגשים לך כל בקשה. זכרי, וחבל, אך אהבה להעניק לעולם לא אוכל. האישה ירדה מנהר, עזבה את הכפר. את הכל היא עזבה והלכה לחפש אהבה. שמחה האישה ומאוד התרגשה. שלום, שלום. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום. זה מה שאומרים שנפגשים פתאום. נישוק לימין, נישוק לשמאל. זה מה שעשינו כשנפגשנו אתמול. חיבוק אדוק, חיבוק קצר. זה מה שעושים כשפוגשים חבר יקר. שלום, שלום. חיוך אדום. אני אוהבת אותך. זה מה שאומר היום. נשיקה מתוקה. כתבה ריקי זקן. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה במצח, ההופכת את כל החלומות לטובים. אפשר לתת נשיקה בלחיים, כאשר אנו נפגשים. אפשר לתת נשיקה בפתחת, תמיד היא משמחת, נשיקה של נחת. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה ביד, מיוחדת ליקירים, הופכת את כולם לנסיכות ואבירים. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. וכל נשיקה ממך היא מתנה מתוקה. אהבה טובה. כתבה ריקי זקן. כזו היא אהבה, תרופת פלא עתיקה, מחוללת ניסים. אהבה מקרבת לבבות, מגלה סודות כמוסים.
כזו היא האהבה, מכבדת את כל הבא. שביליה הנוצצים, מבריקים, אישונים. ואיש זקן עומד שם, חולם שם, איך היה הוא פעם, תינוק מושלם. כזו היא אהבה, מושלמת. כאימא אשר את תינוקה מחבקת. במילותיה הכוח, במילותיה הנחמה. כזו היא אהבה, היא נעימה,